ראיתם טוסט סופגניה? פעם ראיתם סופגניה טוסט? היי לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום בספיישל סופגניות אני מארחת את טלטול המאמנת מאפי קייק באינסטגרם. אז אחרי שאתם צופים בסרטון, תיכנסו אליה לאינסטגרם ותעשו לה פולו, יש לה עמוד מהמם. אז מה אנחנו הולכות להכין היום? טוב, אז היום אנחנו הולכות להכין סופגי טוסט. בשני טעמים, סמורס ובננה לוטי. או, בננה לוטי. אז אנחנו מתחילים! טוב, אז הפעם זה סופר פשוט. פשוט פותחים את הסופגניה. שמים ממרח חמת בוטנים, שוקולד חלב מעל, ולבסוף מרשמלו. נסגור את הסופגניה, נכניס אותה לטוסטר. כן, לטוסטר. יואו, יואו, איך המרשמלו נמס. נעביר לצלחת הגשה, נוסיף למעלה עוד חמת בוטנים וגם שוקולד. ואם לא הוספנו מספיק שוקולד, אז עוד קצת שוקולד, מרשמלו, וטדאם! לסופגניה בננה לוטי, נשים ריבת חלב, נוסיף בננות וקוקוס, נסגור את הסופגניה ונכניס אותה לטוסטר. נעביר לצלחת ההגשה ונוסיף עוד ריבת חלב, גם בננות ולמעלה מלא קוקוס. וטדאם! ימי! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה הייתם שמים בתוך הטוסט שלכם. ונעבור למבחן הטעימה?